אנחנו נענה פה על שאלה ששואלים אותה במבדקים לחיל האוויר, גם במבדקים לטייס אפשר להתקל בשאלה הזו, זה לא שהשאלות האלה קבועות ומופיעות כל הזמן, שקשורות לגלגלי שיניים. אחת מהשאלות היא זו, דומה לזו, ויש עוד שאלה שמראים לנו סיבוב של גלגלי שיניים, מחוברים זה לזה, מראים את הראשון איך הוא מסתובב ושואלים לאיזה כיוון האחרון ינוע. אז הנה השאלה. נתונה מערכת של שני גלגלי שיניים אשר מחוברים זה לזה. שני גלגלי שיניים מחוברים זה לזה. אני אעשה את הגלגלי שיניים בלי שיניים, רק ככה. אולי אני אקצין קצת. אחד ככה. ואחד יותר גדול. אשר מחוברים זה לזה, הנה. לאחד מהגלגלים 20 שיניים, והוא מסתובב בקצב של 100 סלד. מה זה סלד? סיבובים, ראשי תיבות של סיבוב לדקה, סיבובים לדקה. 100 סיבובים בדקה, 100 סיבובים בדקה. זה לומדים את זה במכניקה, מכונאות, דברים כאלה, בסדר? הגלגל השני מסתובב בקצב של 80 סיבובים לדקה, 80 סלד. מהירות שלו. כמו שאנחנו יודעים, מטר לשנייה, תסתכלו על זה כעל מהירות, לא צריך להיכנס לזה. כמה שיניים יש לגלגל השני? בסדר? אז לפני שאני אכנס לשאלה, כי אני הולך לפתור לכם את זה בדרך פשוטה, לא בדרך של הנדסה ונוסחאות. אני אסביר את זה גם קצת בצד הזה, אבל אני אפתור את זה כי אנחנו לא אמורים לבוא עם ידע כזה. אבל שימו לב, יש גלגל קטן, גלגל גדול. מי מסתובב במהירות גדולה יותר והם מחוברים זה לזה? מי מסתובב במהירות גדולה יותר? תזכרו תמיד שדווקא הקטן הוא מסתובב יותר סיבובים, יותר מהר מהגדול. לא אני אכנס לזה, זה לא שיעור בפיזיקה, לא שיעור בזה, שיעור בצו ראשון. הקטן מסתובב יותר מהר מהראשון, מהגדול, אם הם מחוברים זה לזה. אז מהסלד זה של הקטן, והוא יש לו 20 שיניים. והמהירות שלו 100 סלד, כי זה המהירות הגבוהה כמו שאמרנו. זה המהירות שלו הגדול, 80 סלד. ושואלים אותנו כמה שיניים יש לו. אז בואו אני אומר לכם את הכלל. יחס המהירות הוא ביחס הפוך לרדיוסים שלהם. וגם בנוגדי סימן, לא חשוב, אבל עזבו אותם בנוגדי סימן, לא נעשה שיעור בפיזיקה, הבטחתי שלא נעשה את זה. יחס המהירות הוא ביחס הפוך לרדיוסים. אני אסביר, זה יהיה R, הרדיוס שלו, וזה R. אתם יודעים מה? לא, אני רוצה לפתור את זה טכנית, אחר כך הסבר. שוב, אנחנו עוסקים בצו ראשון, לא בלימודי פיזיקה. מה אמרנו? היחס המהירויות הוא ביחס הפוך לרדיוסים. אז שימו לב, יחס המהירויות, אז 100 חלקי 80, המהירות של זה זה 100 חלקי 80, הוא ביחס הפוך, יחס הרדיוסים ביחס הפוך למהירויות. אם זה 100 חלקי 80, אז ביחס הפוך, אז זה R חלקי R, זה נקרא יחס הפוך. המהירות של זה חלקי זה שווה לרדיוס הזה חלקי הרדיוס הזה. בסדר? אז זה להבין קודם כל מה זה יחס הפוך. מהירויות של הגלגלים שמחוברים זה לזה, ביחס הפוך לרדיוסים. ותכף אני אסביר לכם שזה בעצם יחס הפוך למספר גלגלי השיניים, ואז פישטתי לכם את השאלה. בסדר, אז עד פה זה חומר שמשהו שלא ידעתם, אז אני אומר לכם. בא לי, אני מוביל את זה לקראת משהו שאני אגיד לכם בסוף, זה הכל, משהו שיחתום. בא לי לכפול את זה בשני פאי, אז גם את זה אני אכפול בשני פאי, מה? פגעתי במשהו, לא פגעתי בכלום. מה זה שני פאי R? זה ההיקף של, של הגלגל הגדול. היקף, אז אני ארשום פה 100 חלקי 80, זה בעצם היקף של הגדול. היקף של הגדול. ומה זה שני פאי R? זה היקף, כן? זה נוסחה של היקף. זה היקף של הקטן. עכשיו, מה זה היקף של גלגל? נניח 20 סנטימטר, 30 סנטימטר, 40 סנטימטר. אבל האם אני חייב לדבר בסנטימטרים? אני יכול לדבר בשיניים, לא בסנטימטרים. מה ההיקף של הגדול? לא יודע, אבל זה כמה שיניים. שימי לב, היקף, במקום להגיד 20 סנטימטר, בא לי להגיד 20 שיניים. לבטא אותו ביחידה שאני קורא לה שיניים. אז ההיקף הגדול, כמה? שיניים.
לגדול, חלקי, מה זה היקף של הקטן? כמה שיניים לקטן? כמה שיניים לקטן? 20. אז זה ה-X שלנו, זה מה שאנחנו מחפשים, נכון? כמה שיניים לגדול? איך עושים בדברים האלה? כמה אפשר לעשות את זה בעל פה, זה לא משהו שהוא... זה כפול זה חלקי זה, כפל באלכסון, 20 כפול זה, חלקי 80, זה יוצא 25. מספר השיניים של הגדול? 25. לסיכום, אם אתם רוצים לפתור שאלה כזו, מה שאתם צריכים לומר, אל תעשו את הנוסחה הזו, רדיוסים, קודם כל תדעו שזה אם זה רדיוסים, כי עוד עלולים להביא לכם רדיוסים. אז תדעו שיחס המהירויות הוא ביחס הפוך לרדיוסים. כלומר, 100 זה הייתה המהירות של הקטן, חלקי המהירות של הגדול, שווה לרדיוס של הגדול, חלקי רדיוס של הקטן, זה נקרא יחס הפוך. עכשיו אתם כבר יכולים, אם מדובר בגלגלי שיניים, אז אתם אומרים יחס המהירויות הוא ביחס הפוך, למספר גלגלי השיניים, מספר שיניים של הגדול, חלקי מספר השיניים של הקטן. אני יכול להביא לכם את זה ככה, זה ידוע, זה ידוע, זה ידוע, זה כפול זה חלקי זה שווה לזה. אז תזכרו, יחס הרדיוסים, כי יכול שבמקום גלגלי מספר שיניים יביאו לנו רדיוסים, אבל תזכרו, כמו שהמרתי, היקף של מעגל, מישהו מדבר בסנטימטרים ואחר מדבר במילימטרים, אז אנחנו דיברנו במספר שיניים. 20 שיניים זה ההיקף שלו. זה הכל, אני מקווה שזה היה מובן. תפגשו את זה במבדקים לחיל האוויר ובקורס טייס. אני אבנה איזה משהו עם גלגל שיניים כדי להראות לכם איך זה נע, כדי לעזור בעוד איזה חידה שאלה ששואלים. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.